אז אהלן, נמצאת איתנו כאן דפנה המנדינגר, אה, שאני די מקריא את מה שאת כתבת, אימא לשלושה ילדים שגדלו הרבה בחינוך הביתי והיום הם מתבגרים, רוקדת ומלמדת מחול וקונטקט אימפרוביזציה, מטפלת במגע בקרניוסקרל וגם מטפלת בעצים וגנים. מה שלא כתבת שאת גם חברה אהובה שלי, אז כיף שאת פה. הסיבה שבחרתי והזמנתי אותך, זה קצת בהמשך למה שאני חושב רם עשה כשהוא הזמין אותי להתראיין. בהקשר של התעוררות, זו איזושהי תקווה לקחת את הקונספט הזה של התעוררות וערות, אולי מהמופשט, איזה מין מילה כזאת שיכולה להיות גם קצת ניו אייג'ית, אל הפרקטי, לפרקטיקה. ואני אגיד גם שאני תופס אותך כאדם מצד אחד רוחני, אבל מצד שני מאוד פרקטי, וזה דבר יפה בעיניי. אז אהלן דפנה. שלום. אני אתחיל אולי עם הכותרת שאת בחרת לתת לסיפור שלך. את כתבת משחקיות, גופניות, חושניות, בהורות, בריקוד ובחיים. אז אני תוהה, אולי את יכולה לספר למה בחרת ככה, ואולי גם מה הקשר בין זה בעינייך להתעוררות. אה, היי ליאורי. אז יופי, אני אגיד שאני שמחה ומתרגשת להיות כאן. זה לדבר עם כל העדות הזאת, כי אנחנו מדברים הרבה, אבל פתאום עכשיו שזה מוקלט, וככה יש צוות שמקשיב, אולי עוד אנשים שמקשיבים, אז אה, מגדיל את השיחה, מאיר אותה. מה שאלת? כן, למה בחרתי דווקא את המילים האלה לנושא? אני ניסיתי פשוט לחשוב מהם התחומים בחיים שלי שבתוכם אני חווה הכי הרבה נוכחות וערות, כזה המקומות הטובים, והמקומות שדרכם אני מגלה הכי הרבה צמיחה, והם באמת הריקוד וההורות, אה, המקומות האלו. ואני ניסיתי לחשוב אחר כך מה מחבר ביניהם, זאת אומרת, מה המקום המשותף בין הדברים האלה. ואני מרגישה שהמשחקיות, הגופניות, חושיות, חושניות, זאת אומרת, הדברים האלה הם הכלים המרכזיים בשבילי, ליצור איתם חיבור ולעבור דרכם התפתחות ולהתעורר דרכם, זאת אומרת, באמת מהמקום הזה של הערות כמשהו שמחובר לגוף, לנוכחות, לקשר, לכאן ועכשיו, זהו, אז זה כזה, זה נגיד בהסבר. ובאמת הרגעים שאני מוצאת את עצמי הכי ערה והכי נוכחת הם הרגעים של המשחק. בלי שום ספק, כאילו ברגע שאני נכנסת למוד של משחק, אז אני כבר לא חושבת יותר ואני כבר לא בתוך אגו, תפקידים מדומים על עצמי או על האחר, משהו מאוד מאוד משתנה. ואני יכולה אולי בהקשר של זה לספר שאתמול הילדים שלי הם בגילאי 17, 15 ו-12, ואפילו בגילאים האלה אתמול בא אלינו איזה חבר לבקר, וכולם יושבים וקצת מפטפטים, אומרים כל מיני דברים, אוכלים, ופתאום כשאמרנו אוקיי בוא נשחק, כן? הם עוד אוהבים לשחק, זהו, כולם נפתחים, כולם פתאום מביאים את עצמם בכל מיני צורות שדרך השיחה הרגילה או המילים הם לא יכולים לעשות. וזה מדהים אותי שזה עדיין קורה, כאילו גם בגיל הזה של 17 ו-15 הם עדיין יכולים להסכים לשחק. אז זה ככה רק באיזה מאמר מוסגר על העניין. אז אולי באמת נשאר בנושא של המשחקיות, גם בגלל שבאמת בחוויה שלי את בן אדם משחקי. אני מכיר את זה בעיקר בריקוד שאנחנו רוקדים ביחד, והרבה פעמים זה הולך למקום של משחק. ואני גם מסכים אני גם חווה את הדבר הזה שברגע
מגדירים משהו כמשחק, כשמגיע המשחק, אז באמת זה מייצר איזושהי נוכחות ברגע. ואני תוהה, אולי את יכולה כזה לשתף אותנו, אולי גם אני שואל את זה כמישהו שהרבה פעמים מוצא את עצמו קצת כבד ראש בחיים. אז איך מייצרים את הסיטואציה הזאת? אם מספיק להגיד, אוקיי, עכשיו משחקים, או שיש כל מיני דברים שאת מצאת, איך מזמינים את זה? האם זה בחירה? האם זה תרגול? מה את יכולה לספר על זה? אז אני חושבת שיש כמה דרכים שם, זאת אומרת, כשאני מלמדת נגיד, או כשאני באה לרקוד קונטקט אימפרוביזציה, אז יש איזו הסכמה לשחק. אנחנו מסכימים לשחק, אנחנו מראש, או נגיד כשאני מלמדת אז אני מציעה, זה כללי המשחק עכשיו, זה כללי המשחק.